להסיר את השבבים, את הצ'יפים שיש לכם על הרגליים וצאו אל המשטח המדושה לנוח. קילומטר השלישי מתוך העשרה, כנראה. איזה כיף של מסלול פה, אתם יודעים, מפרחים. אנחנו בסקציה של מטיבי סורה. יש פה דתימנים, שתיים.
לצלם את הריח. עכשיו זה בצילום. עכשיו זה מצלם ומקליט בבידאו. רובי בוא, רובי, איזה חכם כזה. עכשיו את השנייה. פה. לא מעניין את זה. לא מפריע לך? לא, תראי, הוא הולך עם זה. אני כבר התרגלת. יש לך פה. הוא רוצה את השני. אמרתי לו בוקר טוב. Boom, boom.